יש אנשים בחיים שהכל בא להם בקלות. ויש כאלה שכל דבר דורש מהם מאמץ ויגיעה. פרשת השבוע מפגישה אותנו עם דמותן של רחל ולאה. שתי אחיות, המדרש אומר תאומות אפילו, אבל בדיוק כמו יעקב ועשיו הן שונות בתכלית. רחל, יפת תואר ויפת מראה, מרמזת על האנשים המושלמים, אלה שהכל מצליח להם, ולאה מלשון לאות וקושי מרמזת על האנשים שקוראים תחת ההתמודדות. בסופו של דבר, דווקא לאה, שעליה נאמר שעיניה רכות מבכי של התמודדות עם החיים, הופכת להיות מי שמעמידה את רוב צאצאיו של יעקב אבינו, וממנה באים המנהיגים הגדולים ביותר בעם ישראל, משה רבינו, דוד המלך. מה אנחנו למדים מלאה? שדווקא ההתמודדות עם הקושי היא המנוף להצלחה האמיתית שלנו בחיים. אל תיבהלו מהקושי, תהפכו אותו למנוף הגדול ביותר להצלחה שלכם.